ערב טוב לכולם. היום בעזרת השם אנחנו רוצים להקדיש את השיעור לרפואת הודיה בת עידית ואיילה חן בת אודליה, ושיעור הודאה להשם על הנס שהציל חבר יקר כמו אלון שלנו. ואנחנו בטוחים שזה שהוא משתתף וחבר כל כך יקר של דרך הבעל שם טוב, זכות הצדיקים הבעל שם טוב ורב אושר עמדו לו בשעת צרתו והקדוש ברוך הוא הציל אותו בזכות הצדיקים האלה. אדם תמיד צריך לומר, זה לא בזכותי, זה בזכות הצדיקים שמתפללים עליי, שאני קשור אליהם. זה מה שאנחנו אומרים בתפילה, על הצדיקים ועל החסידים ועל גרי הצדק, יהמון רחמך השם אלוקנו, ושים חלקנו עמהם ולעולם לא נבוש. אנחנו רוצים להיות קשורים לצדיקים האלה, כי העולם ניזון, כל העולם ניזון בשביל חנינה בני. זאת אומרת, העולם מתקיים בזכות הצדיקים. אז מי שקשור לצדיקים, כמו אלון שבא לשיעורים של דרך הבעל שם טוב, אז הוא מחובר הבעל שם טוב לרב אושר, זכות הצדיקים עומדת לו להגנה ולשמירה, שתזכה שתמיד כל ימי חייך תלווה בשמירה והגנה מהשם. אנחנו השבת קוראים את עשרת הדיברות. איזה מעמד מרגש, לא יאומן. אבל משהו שם בעשרת הדיברות קצת לא מתחבר אליי. כבד את אביך ואת אמך, אני מבין. התחברתי, יש לי אבא. אמא, אני מכבד אותה גם לאחר פטירתה. זה בסדר. יש אנוכי השם אלוקיך אמונה, גם אני מתחבר. לא תגנוב, לא תרצח, הכל הכל מתחבר. יש משהו אחד שם שלא כל כך אני מקשר אותו. כתוב שם בדיבור השני, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, לא תעשה לך פסל וכל תמונה. אל תעשה פסל וכל תמונה, אל תעשה תמונות, בוא נע, בלי תמונות. אשר בשמיים ממעל, ואשר בארץ מתחת, ואשר במים מתחת לארץ. לא תשתחווה להם ולא תעובדם, כי אנוכי השם אלוקיך אל קנה, פוקד עוון אבות על בנים, על שלשים ועל רבעים לשונאי, ועושה חסד לאלפים. פסל? מה לנו ולפסלים? מי דיבר איתך על פסל? פסל היה אולי פעם, בתקופת בית ראשון, שני, גם כן, כבר ביטלו, חכמים ביטלו את העבודה זרה. היום כבר אתה לא רואה אנשים, אולי בהודו, עוד יש אנשים שעוד לא יש, עוד נשארו עם פסלים. אבל מה לנו ולזה? אין לנו קשר לכל זה. זה לא נושא אפילו. אז איך היום אני מתחבר לדיבור, לא תעשה לך פסל וכל תמונה? תיזהר, בלי פסלים, בלי תמונות, זה. אשר בשמיים ממעל, כן, יש פסלים בשמיים, לא הבנתי, מה יש בשמיים בדיוק? יש תמונות שאני יכול לעשות תמונה בשמיים? אז מסבירים שהכוונה היא, אל תעתיק כוכבים, תצייר אותם ותשתחווה לזה. מה כתוב כאן? אשר בשמיים ממעל ואשר בארץ מתחת ואשר במים. מה, כאילו אני אצייר איזה לוויתן ואני אשתחווה לתמונה הזאת? ככה? ככה? אולי. אני רוצה היום להסביר לכם, לפי דרך הבעל שם טוב, מה זה לא תעשה לך פסל וכל תמונה? שימו לב, לא תעשה לך פסל. לא כתוב לא תעשה פסל. לא. לא ככה כתוב. כתוב לא תעשה לך. אתה
עלול לעשות מעצמך פסל. מה זה? פסל זה תדמית, דמות, קבועה, בלתי משתנית. זה פסל, נכון? איך נראה פסל? זה דמות כזאת, יש לה איזה צורה, תנוחה כלשהי, צורה שהוא יושב, עומד או משהו, והוא לא זז. יש אנשים שזה נקרא מרובע, תקוע. זה בן אדם שיש לו איזשהו תבנית כלשהי. מקובע. שהוא לא זז ממנה. הוא קם כל בוקר 5:00. 6:00 הוא יוצא להליכה. 7:00 תפילת שחרית. 8:00 פת שחרית. 9:00 בעבודה. 10:00 הפסקת קפה. 11:00 פגישות אישיות. 12:00 הוא מרים טלפון לאשתו, מה נשמע? בדיוק ב-12:00 היא יודעת, אם היא לא ענתה 12:00, הרכבת נסעה. אני התקשרתי, את לא ענית. נגמר. כן, אבל אני... 12:01, אני... מצטער, 12:00 אני מרים אלייך טלפון. 1:00 ארוחת צהריים. 2:00 מנוחת צהריים. אשתו הייתה צריכה ללדת. וזה בדיוק היה בשעה 10:00. 10:00 בבוקר. גברת, 10:00 זה הפסקת קפה. אני לא יכול לעזור לך. לא תעשה לך פסל. אל תהיה פסל. פסל זה אומר בן אדם שפיסל לעצמו זמנים מסוימים, הנהגות מסוימות, מזה אני לא, זה אני. אין עם מי לדבר. חוסר גמישות. כשלמעשה, החיים שלנו כל הזמן מאתגרים אותנו. כל הזמן אתה מקבל מפה ומשם, מלמעלה, מלמטה, מהצדדים, אתה מקבל כל הזמן מבחני כושר, מבחנים, ניסיונות. אתה מתכנן משהו, תכננת לשעה מסוימת, פתאום יצא אחרת. אבל לפי לוח הזמנים שלך, אתה עכשיו אמור להתפלל מנחה. ב-4:00 אתה מתפלל מנחה, ואשתך אומרת לך, בעלי היקר, יש לבת מבחן, והיא צריכה ללמוד איתך עכשיו. וואו, אני ב-4:00 מנחה. כן, אבל יש לה מבחן, והיא צריכה אותך שתלמד איתה. מה אתה עושה? האם אתה שם את הבת שלך בצד, כי הסדר יום שלך זה ב-4:00 מנחה, וכולכם תלכו לאיפה שתרצו, תשאירו אותי עם הפסל שלי, אני פסל! לא תעשה לך פסל. זה טוב שיש לך לוח זמנים, זה טוב שיש לך סדר יום, אבל אל תהיה פסל. תמיד תכניס לך למודעות, להיות גמיש, ויכול להיות שזה ישתנה. תלוי לפי המצב. הרבה פעמים אני רוצה לבוא לפה לשיעור בתל אביב, כי כיף לי פה. יש פה אנשים ממש מתוקים. ואני נהנה להיפגש איתכם. אבל בדיוק כשאני צריך לצאת, אני מסתכל על הכיור, ואני קולט שיש שם ערימה של כלים. ואני יודע ש... זה לא יהיה זה. אם אני עכשיו ארד למטה, לסעה שלוקחת אותי לשיעור, ואני אשאיר את כל הכלים ככה. בבית תהיה תחושה לא נעימה. מה עושים? אבל אני קבעתי בשמונה ועד, אני צריך לצאת, קבעתי שעה, קבעתי. מה עושים? אלון! מה עושים? אבל 8:30, 8:30. לא
אבל 8:30. אדוני, תשאיר את השעון שלך בצד. אתה רוצה ברכה, אתה רוצה הצלחה, לא תעשה לך פסל. את הפסלים תשאיר להודו. למזרח הרחוק תשאיר להם את הפסלים. אתה אל תהיה פסל. אתה תלך לפי מה שהמציאות מזמנת לך ומשדרת לך. רבותיי, זה א' ב'. זה א' ב'. בוקר אחד הלכתי לתפילה. תפילת שחרית, אני כבר עם השקית של הטלית ותפילין על היד, כאן פה, תופס אותה. כן? ביד הזאת יש לי מטריה, כן? ביד הזאת השקית והתפילין, ואני הולך לשיעור, גשם. בדרך תופס אותי בן אדם, או, כבוד הרב, בוקר טוב, אפשר לשאול אותך משהו? אמרתי לו, זה דחוף? כן, כן, זה מאוד דחוף לי. כן, מה רצית? הרב, אשתי ואני, ואני ואשתי, ואשתי ואני, ואני ואשתי. התחיל לספר לי סיפור שהוא רב עם אשתו, והילדים בבית בוכים, והוא תקוע, ונהיה בלגן בבית, וצעקות. מה הרב אומר, מה אני עושה עם אשתי, מה להגיד לה, מה לא להגיד? אבל צריך ללכת לתפילת שחרית. עודד! מה עושים? אתה בדרך לתפילת שחרית. אם אני אמשיך לדבר איתו, אני אפסיד את התפילה. את התפילה אני אפסיד. לא נורא. אז מה אני אעשה? לעזור לו? ומה עם התפילה? אחרי זה. יפה. אבל אני אפסיד את המניין שלי הקבוע. המניין שלי הקבוע. תשובה. אז תפסיד. אז הפעם לא תתפלל במניין הקבוע. אז מה כן? אתה לא רואה שהמציאות עכשיו מזמנת לך. יהודי מבקש עזרה, צריך עזרה. כל טוב לכל הלוחות זמנים שלך ולכל התוכניות של... לא תעשה לך. יש אנשים שאתה בא אליהם, אתה אומר לו, תקשיב, אני צריך את העזרה שלך דחוף, בוא הנה, תקשיב, קריטי. מצטער מאוד, עכשיו זה השעה של הקפה שלי. עכשיו אני יוצא להליכה. אין לי בעיה, תצא להליכה, אבל אם אשתך צריכה אותך משהו דחוף, זה לא מעניין אותם. אשתו צריכה, אשתו צריכה ללדת, גם אם זה יהיה תאומים, זה לא מעניין אותו. את יכולה ללדת תאומים, אבל אני לא אוכל לעזור לך. תתקשרי לאימא שלך, היא תמיד תשמח לעזור לך. נס שהיא עדיין בחיים. מה אתה אומר? נשמע לך חיובי כזה כיוון? ها? לא תעשה לך פסל. אבל בדיוק, אבל אדוני, לי יש סדר יום. מצטער, סדר יום. רבותיי, יש אנשים בשבת, תפילת שחרית מסתיימת ב-10, לוקח לו 100 בית כנסת עד הבית 10 דקות, הליכה, אומר לי אשתו, תקשיבי, 10:10, קידוש! אומרת לו אשתו, חכה שכולם יבואו, שכולם יתעוררו, שכולם יתאספו, שכולם... לא מעניין אותי! 10:10, קידוש! וככה הוא עושה. הוא מגיע לשולחן שבת, אשתו עוד לא הצליחה להתאושש מהשינה, הילדים עוד לא התאספו, חלק עדיין רדומים, חלק רק קמו עכשיו. זה לא מעניין אותו. כוס ישועות עשה. מה אתם אומרים, חיובי או לא? אדוני, זה נקרא לא תעשה לך פסל. אתה מפסל לך לוח זמנים, סוג התנהגות מסוים שאתה לא יכול לזוז. השבת יש לך אורחים,
אתה חייב השבת קצת להתגמש, כן. אז השבת לא תישן פה, אתה תישן שם כדי שהאורחים שלך ירגישו יותר בנוח. לא. הוא לא יכול לישון במקום אחר, הוא לא יכול לאכול אוכל אחר, הוא לא יכול לזוז מהזמנים שלו, מהקרית שלו, מהסמיכה שלו, גם מהסוג דיבור שלו. גם הדיבור שלו, אדוני, אני ככה עונה לאנשים, אבל אתה פוגע באנשים כשאתה מדבר, זה השפה שלי, מה לעשות? אני לא יכול לשנות את השפה. אדוני, פסל! אם אתה לא יכול לשנות, זה פסל! גם פסל לא משתנה, הוא תקוע באיזושהי עמדה, והוא לא זז, אז אתה פסל! ואת זה התורה אומרת, אל תהיה פסל. יש אנשים שלא מתאים להגיד להם את המילים האלה שאתה אומר עכשיו. זה אחד הדברים שאני מאוד מאוד משתדל לעבוד איתם בשיעורים שלי. שיעור בתל אביב זה לא שיעור של אבן יהודה. לא. שיעור של אבן יהודה זה שיעור סגנון אחר. שיעור של כפר סבא סגנון אחר. אתה לא יכול... זה אני! תתאים את עצמך. שיעור תל אביב, אתה צריך למסור שיעור שמתאים לתושבי תל אביב. משהו שיערב ויתקבל על ליבם. כשאתה בבני ברק, יש שם חבר'ה בסגנון אחר, תמסור להם את הסגנון של בני ברק, שזה יתאים לסגנון ולשיחה ולשפה שלהם. לא, זה לא מעניין אותי, זה אני. לא תעשה לך פסל. וכל תמונה. מה זה? רבותיי, זה נקודה מדהימה. השבוע קיבלתי טלפון מבת סמינר, שהיא נפגשה עם בחור, היא אומרת לי, הרב, בחור מדהים. מידות טובות, יראת שמיים, צנוע וענב, הכל טוב אצלו. אז אני אומר, אז מה הבעיה? היא אומרת לי, וואי הרב, אני כל החיים שלי ציירתי לי בראש שאני אקבל חתן שמזכיר את אבא שלי, שהוא דומה לאבא שלי. אבא שלה כנראה שרירי כזה, גבוה, רחב, כתפיים רחבות, ידיים רחבות, פנים כאלה מרשימות. והבחור הזה דקיק. נרלי דקיק. הוא לא נראה גורילה כמו אבא שלה. והיא תמיד ציירה לעצמה תמונה. אני רוצה חתן שיראה, שישדר ויראה וירשים כמו אבא שלי. והוא בחור הזה כזה. חמוד, הוא חמוד. אבל לא כמו התמונה שהיא צעירה. לא תעשה לך פסל וכל תמונה. גברת מקונדרת, לא חיים עם תמונות. יש לך תמונה בראש, ואת רוצה שהחתן שלך יהיה כמו התמונה. תמונה של אבא שלך. יש כאלה שזה כמו, אני מה זה התאכזבתי? למה? תמיד ציפיתי שאשתי תהיה כמו אמא שלי. הוא צייר את אמא שלו, כן? צנועה וחסודה ועדינה כמו אמא שלו, וזאתי בלבוסטית. היא צריכה להיות מנהלת בית ספר זאת שהוא נפגש איתה עכשיו, או מנהלת סמינר. ואימא שלו כזאת מטבחית יותר, יותר חביתות, יותר כלים, יותר מזלגות, פחות ניהול בתי ספר וסמינרים. אבל אימא שלימה אותך, זאת בשביל, היא טובה לך. כן, אבל אני רציתי מישהי שתזכיר את אימא שלי, שיהיה לה את החן של אימא שלי. לא תעשה לך פסל
וכל תמונה. אתה חי עם תמונות. יש כאלה שכשהם הולכים לעשות אירוע, אירוע, חתונה, בר מצווה, אז הוא עושה לעצמו תמונה בראש, תמונה. איך הוא רוצה שהאירוע ייראה? הוא מצייר, אני אכנס, אז יקפצו עליי, וישר יהיה שמח, ויהיה זרקורים באוויר, יהיה עננים, יהיה עשן, יהיה שמח. יש לו איזה תמונה בראש, שהוא מצייר לעצמו, שככה הוא רוצה שזה ייראה. למעשה, הוא הגיע לאולם, לא היה אף אחד, כמו שהוא עשה לעצמו תמונה בראש, וזה הוריד לו את כל המצב רוח. לא כמו שציפיתי. היה יבש. אתה יודע למה זה היה יבש? זה היה יבש כי אתה באת עם תמונה. לא זרמת עם המציאות ותיתן למציאות להכתיב ועם זה להתקדם ולזרום. לא. אתה בא עם תמונה. יש, תהיה בריא. זה הורס כל חלקה טובה. תדעו לכם שזה לא רק, זה גם בגשמיות וגם ברוחניות. לא תעשה לך פסל וכל תמונה אשר בשמיים ממעל. בן אדם מצייר לעצמו תמונה, אני רוצה להיות כמו רבושר. אני רוצה שהבית שלי יהיה כל היום פתוח, ושאנשים נכנסים ויוצאים, ואשתי מכינה חביתות, ויוצאים סנדוויץ'ים מהמטבח לסלון, ומהסלון למדרגות, ומהמדרגות אנשים עומדים בתור שם עד הכניסה לבניין, ואנשים כל היום עם סנדוויץ'ים ביד אוכלים, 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 כמו אצל רבושר. וזה לא קורה. לא קורה אצלו כזה דבר. אז הוא מוכזב מהחיים. איך רציתי להיות, רציתי שיהיה לי בבית כזה ציור, כזה סגנון. לא, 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 אל תהיה עם תמונות, תהיה עם המציאות. עם מה שהשם מאפשר לך. יא גולם. אפילו שזה בשמיים, מדברים כביכול על רוחניות והכנסת אורחים. ואשר בארץ מתחת. בארץ, גם בעסקים שלך, בארץ, אל תחיה עם תמונות, תחיה עם המציאות המזדמנת לפניך. אל תחיה, אני רוצה שיהיה לי ככה ואני רוצה, אתה יכול לרצות, אבל לא לתת לזה לנהל אותך. באים אליי לפעמים אנשים לייעוץ. כן? אז בא אליי זוג ואני מדבר איתם וזה יצא פצצה. וואו! יצא לי מילים ודיבורים כל כך יפים שאני התפעלתי ממה שיצא לי מהפה, ואחר כך אני רושם לעצמי על דף מה אמרתי להם. אני מסדר לי את זה, את הרעיונות ואת הוורטים שעלו, ואני אומר, וואו, בוא הנה תקשיב, הנה עכשיו זה מהיום מתכון מה אני אדבר עם הזוג הבא? מגיע הזוג השני אחריהם, כבר יש לי דף מוכן. כבר מוכן מהזוג הקודם מה להגיד לזוג הזה. אז הם מדברים איתי וכבר מוכן לי. אני כבר יודע מה לענות לכם. אני כבר מוכן. עשיתי שיעורי בית דרך הזוג הקודם על הזוג הנוכחי. רבותיי, לא יוצא טוב. לא יוצא לי טוב. אני רואה אותם משתעממים, אני רואה אותם מתחילים לזוז על הכיסא, ואני מרגיש שאני נתקע בדיבור, שזה לא מעניין אותם בכלל. כי! מה שאמרת לזוג הקודם לא קשור לזוג הנוכחי. כל אחד יש לו את השפה שלו, את הציור שלו ואת התשובות שלו. לא, אבל יש לי איזה תמונה, אני מצייר לעצמי איזושהי תמונה מסוימת שאותה אני רוצה. אל תחיה עם תמונות. לא. אני רוצה לספר לכם סיפור מהשבוע. חבר. חבר שלי החליט שהוא לוקח יום חופשי מהעבודה
ליום שלישי. להיום. יפה או לא? עודד, יפה או לא? הוא תכנן שכיוון שזה יום שלישי, הוא רוצה ביום שלישי, יום חופש, אני נוסע לצפון. הוא החליט שהוא נוסע לצפון, אבל הודיעו בחדשות, יום גשום, סוער, בצפון, עלו להיות שלגים. אבל הוא החליט, זהו, יום שלישי אני לוקח חופש, אם אני כבר לוקח חופש, לצפון. אבל הודיעו בחדשות, בחדשות הודיעו, שזה יהיה יום גשום וסוער, ועלו לרדת אפילו שלג באזור הצפון. אבל הוא החליט, הוא החליט. הוא כבר עשה לו תמונה, הוא ראה את עצמו בתמונה, יום שלישי, אני עם אשתי, מאוטובוס לצפון. מסכן, התקשר אליי, שהוא תקוע בדרכים, יש שם שיטפונות, וגשם, וסוער, וקור אימים, והרב מה עושים, ואנחנו תקועים פה בדרך. אמרתי לו, למה אתה מתעקש ללכת אחרי התמונות שיש לך בראש? שמעת שזה יום גשום, שמעת שזה יום סוער, אז תשנה את התוכנית, תשנה אותה, תשנה. לא, אבל אני כבר ציירתי, דמיינתי שאני נוסע לצפון ביום שלישי. איי, איי, איי. גמישות. זה גם בעניינים של רוחניות אשר בשמיים ממעל. בן אדם מדמיין לעצמו, אני עכשיו הולך להתפלל, הולכת להיות פה תפילה שמימית, תפילה שכולה התלהבות, ודווקא כשאתה רוצה להתלהב בתפילה, יוצא לך הפוך. דווקא כשאתה רוצה קצת להתרגש, קצת להרגיש תפילה, דווקא אז אתה לא מתרגש. דווקא כשאתה רוצה להיות בשמחה, אתה יוצא יבש. בשמיים ממעל, זה ברוחניות. בארץ מתחת, זה בעסקים שלך, בארציות. ואשר במים, מים זה תענוגות. בתוכניות שלך, של הבילויים שלך, גם שם במים, אם אתה רוצה ליהנות מהחיים, אל תלך לא עם פסל ולא עם תמונה. תהיה גמיש. מה שמסתדר, מה שהולך, לא להיות קשה, קשה. לעולם יהיה אדם רך כקנה, ואל יהיה קשה כארז. רך, כמו קנה. קנה יודע להתגמש. באה רוח, מכופפת אותו, עובר את הרוח, הוא חוזר חזרה. ארז, רוחות באות, לא מעניין אותו כלום. בריון, ארז. אבל מגיעה בסוף איזה חתיכת רוח. בום, מעיפה אותו, אין לו תקומה לארז הזה, הלך. הנוקשות היא החולשה. הרכות היא העוצמה. די, רבותיי, זה מתוק מדבש. וזה נקרא שאתה הולך בהכנעה. ללכת בהכנעה עם המציאות, כי מי מזמן לי את המציאות הנוכחית? השם. אז זה מה שהשם רצה. אתם מכירים את אותו אחד שישב, כמעט ישב שבעה כשנולדה לו הבת הבכורה? כי הוא תכנן בן בכור. הוא רצה ברית. ופדיון. אבל אשתו מה זה יחזבה אותו? הביאה לו בת. הבן אדם לא רצה להגיד לאשתו, סיפור אמיתי, כן? מזל טוב. עשית לי בושות. מה הבאת לי? מה הבאת? תגיד לי, אתה רציני? זה וכל תמונה. היה לו תמונה, כשאני התחתן תוך שנה בן. איזה תמונה? זה תמונה. אבל יצא משהו אחר, יצא בת. ולא תוך שנה, תוך שנתיים. מה עכשיו אתה עושה? זה לא התמונה שאתה ציירת.
מה עושים? הוא לא היה מוכן להגיד לאשתו מזל טוב עד שהגיע איזה מישהו אמרו, תגיד לי, אתה נורמלי? תגיד לי, אתה נורמלי? מה היא השמה? לא היא קובעת. זה מת השם. לך בהכנעה עם מה שהשם מביא לך. רבותיי, רבותיי, זה א' ב' של אמונה. לדעת לזרום עם החיים. לזרום איתם, לקבל את המציאות כפי שהיא, ולמצוא שם את השם, ולהתאים את עצמי למציאות המזומנת לפניי. איזה יסוד, איזה יסוד. אבל העולם לא רוצה לחיות ככה. לא, זה לא מה שתכננתי. סיכמנו שבשבת בבוקר נאכל חלבי. איפה זה? לא, החלטתי בסוף שאנחנו נאכל חלבי בסעודה שלישית, ותחמין נעביר לבוקר. למה את משנה את התוכניות? אבל מה תכננו? כי האורחים אמרו שהם מעדיפים. מי זה האורחים? אני פה בעל הבית, אני בעל הבית. אתה לא מתבייש? אתה בעל הבית? אולי הבורא העולם בעל הבית? אם נלך ככה, וואי, כתוב לא תשתחווה להם, אל תשתחווה לפסלים האלה, ולא תעובדם. כי? כי אם אתה כן תעשה את זה, כי אנוכי השם אלוקיך אל קנה. אני לא אבטר לך ואני אדאג שהתוכניות שלך לא יצליחו. אני אדאג שהפסלים שלך יתנפצו, שכל התמונות שאתה בונה ומצייר לעצמך, כל התמונות האלה יעלו באש. אתה תלך עם מה שאני מכתיב לך, עם מה שהשם מזמן לך, ולא עם הפסלים והתמונות שלך, כי אני בורא עולם לא סובל את הפסלים האלה. לא סובל את התמונות האלה. כי כשאתה הולך עם תמונות, אתה הולך עם האניש, אני יודע מה אני רוצה, אני יודע מה צריך, אני יודע, אני יודע. לא, אתה לא יודע. אני כל רגע משנה את המציאות, היום זה לא כמו אתמול, אתמול לא כמו שלשום, כל יום משתנה, כי אתה כל יום צריך מחדש, וואו, מה השם היום נותן לנו? מה היום המציאות מביאה לי? מה היום רצון השם? בואי, אני באמת לא יודע, המחדש בטובו בכל יום, תמיד מעשה בראשית. יהי רצון, שנזכה כולנו, קנה, מקנה, לא מוותר. לא מוותר למי שהולך ככה. שנזכה כולנו להמשך לילה טוב, חורף בריא, שלא תתרטבו בגשם, תיזהרו מהחלקה, לשים לב כשאתם הולכים בכבישים, יש מדרכות טיפה עקומות, לשים לב, לפתוח עיניים כשהולכים, בפרט בלילה, המשך לילה טוב.